בוא, תשחק, ביחת רבק, שחק כבר, אתה לא משחק, לא עושה משחק. נו, תשלם, מה אתה עכשיו? שחק לי אותה. אתה תגיד לי מה, אתה אשתי? מה זה תשלם? תן לי. הכל בסדר, תחשוב. תודה. שנייה, נו. מה? בנסון. נכנס בן אדם, יושב על הבר, אמרת סגור, מה? עזוב, זה מוטי, עזוב. מה זה מוטי? אנשים משחקים פה, אבל מה זה מוטי? מה זה? מה זה עזוב? אנחנו בטוח תשרת, סגור תעיף. בדיוק. אח שלי. או, אתה רוצה להגיד לי מה אתה עושה פה? כן, או שניתן לך כאפה אולי? אתה לא שומע? אתם עכשיו באים. מה זה בן אדם נכנס סתם ככה? אתה גבר, אני מדבר איתך, אתה לא שומע? במורה, זה לא פה, זה מצב הוא חירש. הלו? מוטי, הוא אחלה גבר, עזבו מה, אתה לא אותו. שומע? אני מדבר איתך, מה אתה עושה פה? אבל אנחנו רואים את המשחק. חבר'ה, עזבו אותו, בסדר גמור, עזבו אותו. תראה מה, זה גנוב. יושב לי פה בעורף כמו משגיח של האו"ם. גם תראה איזה אנרגיה, בחייאת כולו מקוות. זה לא בא לי טוב, בנס. לא בא לי טוב. שבוע שעבר חברה שלו עזבה אותו פה, מאז הוא מגיע כל ערב, מחכה שתבוא. וואלה. כוסית לפחות? לא זוכר האמת. מה זה משנה אם היא כוסית או לא כוסית? לא משנה, ברור שזה משנה. אבל פעם שמדברים על מישהי שואלים... מאוד משנה. לא חשוב, האם היא רצחה, האם היא גנבה, האם היא בגדה, זה לא חשוב. משנה. לא. לפחות כוסית זה... כן, משהו. ברור שזה משנה. וואלה, זה יפה. דנה רצחה לפני שבוע את כל המשפחה שלה והתאבדה אחרי זה. וואלה. כוסית לפחות, ככה אתם, ואימא שלי ככה. זה הכל נסלח. למה אני עם אשתי? זה גם שאלה שאני שואל, כי אם אתה רואה את אשתך, אז אתה לא סולח לה בחיים. עד אשתי, תיזהר צוחק איתך הדפוק. ממני מורד. תיזהר ממני. מה זה משנה? לפי דעתי היא לא כוסית. עונה, תתעורר על עצמך, גבר, אל תהיה אפס. אפס, אפס מת. אוקיי, עזבו אותו בשקט, בושה, מספיק. בושה, וצריך לשרוף אותך. וואו. עברתי את הגבול? קצת. תכלס, חבר'ה, לא נעים. בן אדם קיבל ברקס. מה אתה יודע על ברקסים אתה? יש איזה עניין, בנסון? סתם, הוא מנסה להגיד לך, אני אתה יודע לא בדיוק מה הוא קיבלת. מנסה להגיד לי. אני לא קיבלתי ברקס. לא יודע, זה מה שהוא אמר. חביבי, אני קיבלתי ברקסים לפני שכולכם הוצאתם רישיון. וואלה, מה אתה אומר? מה שאתה שומע? אני יוצא ראשון בגיל 17. כן, אבל היית פתול עד גיל 30. נכון. הבחורה היא שנמחת... זה לא נחשב. אבל נכנסתי בתוך... בתחת לא נחשב. צודקי. טוב, לא נחשב. יקי, מתי אתה אימת בביטולים? וואלה, שבוע שעבר. בגיל 5. לא, גיל 15, גיל 15? גלית זקן, באמא שלי. על השולחן של המורה בי' 3. טוב. לא, לך! היא הייתה גם הראשונה שלי, בגיל 17. אנחנו אחים לפוד, גבר! עזבו אתכם, זקן, לא זקן, אחי, אני דפקתי שם את ורד סוויסה. דפקת את סוויסה? אני לא דפק את סוויסה. אתה גם דפקת את סוויסה? ברור, תכף גם אני. כולם דפקו את סוויסה, אחי. מי לא דפק את זה? שמואליקה גידם דפק את סוויסה. יקי ראודי, מי לא? בנצי עדשים. אבי גם. מני פירות יבשים, כולם. רק לי נתנה לדפוק אותה? יפה מדי. רגע, סוויסה, יש מצב גם אני דפקתי אותה. רק לי נתנה ברקס. אין מה לעשות. מה אני אגיד לך, בנס? תלמד מהחמור הזה. קיבל ברקס, יושב, שקט, חושב. לא כמוך, שער רעש וצלצולים. מסכן, כל ערב, תראה חושב שם. באמת? אמא שלי בא לי לחבק אותו. מוטי, רוצה חיבוק? מוטי, גבר, אז אפשר לארגן לך איזה דרינק? רוצה כולנו נעונן לך ביחד? וואטה, מה יש לך? אתה לא צריך תמיד למקומות המגעילים האלה. בכיף, ביחד, סתם. אבל אי אפשר ככה. בסדר, חשוב. קטע של ביחד. מה ביחד? אח שלי, לבוא לחבק אותך? זה כן או לא? תענה, נו, בן אדם שואל אותך שאלה, תהיה, מה קורה? דבר, אחי. אתה לא רוצה לענות? לך תזדיין, כוסם מגביים לטובתך. לא יודע, שמעתי חנק בבר. לא, מה? עצבן, לא, שואל הבן אדם, מה נהיה? תעזבו, נו חלש, עזבו אותו. רסמי צודק. אדיר, תביא את הנובלס. חלאס, תחשבו על זה. אין דבר יותר פתטי מגבר שחי באשליות. לא ככה. צודק. פתטי. מה שקרה. מביך. בן של זונה. שאלה, איזה יפים הם, אה? אין לך חברים. איזה זין החיים האלה. טוב, בוא נגמור את היד לפחות ככה. האמת, חבר'ה, בא לי לשחק איתכם פוקר עד שנמות.
יאללה, בפנים. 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 עד המוות. לך שאני אוהב אותך, אחי. כל הלב. מורד, אני אוהב אותך. אוהב את כולכם. אתם אחלה, באמת, אתם אחלה. קרע, זיינתי את אמא שלכם. אמא שלכם! בן זונה, אני זוקי מתבייך כל היום כנגד. הוא זוקי! יא פורק, מה אתה עכשיו מתערב? לא, את לא מבינה. לא, אני לא רוצה סקס. רק רוצה חיבוק, לדבר עם מישהי. כן, זה הכל.